זה האייקון של אפליקציית מקומי, אנחנו מקליקים עליו ופותחים את האפליקציה. אלה הקבוצות השונות, אנחנו מגיעים לקבוצה שנקראת חצר הקיבוץ ופותחים אותה. בחלק העליון, ליד איפה שכתוב חצר הקיבוץ, מצד שמאל יש עט, אנחנו מקליקים עליו. עכשיו נפתח חלון שבו אנחנו צריכים לבחור אם נעלה ידיעה, שזה רק טקסט, שאלון שזה סקר, תמונה או מסמך PDF מצורף. אם אתם בוחרים להעלות רק טקסט, לא תוכלו לצרף תמונה ולשלוח. אם אתם בוחרים להעלות גם תמונה ותכתבו בסוף רק טקסט, גם אז לא תוכלו לשלוח. עכשיו אני בוחרת להעלות ידיעת טקסט ונכנסת לחלון הכתיבה. שימו לב שרק בשביל הדוגמה אני הולכת לקבוצה אחרת שנקראת טסט רותם, ושם נעשית הדוגמה כולל השליחה. כאן אני בוחרת להעלות תמונה, זה אומר שאני יכולה גם לכתוב טקסט וגם לצרף תמונה. בוחרת תמונה מהגלריה ומצרפת אותה. לסיום אני מקליקה על שלח ושולחת. מיד אקבל למעלה באנר התראה שההודעה אכן נשלחה. כשאני חוזרת חזרה לרשימת הקבוצות, אני רואה שהקבוצה שממנה שלחתי הודעה נמצאת בראש הרשימה. במידה ואתם רואים שהייתה לכם טעות ואתם רוצים למחוק את הידיעה, אתם מקליקים לחיצה ארוכה על הכותרת של הפוסט, בוחרים Delete ומאשרים את הטקסט באדום, מחק את ההודעה. מחיקה וכתיבה מחדש לעשות רק שממש אין ברירה, כי כולם יקבלו התראה גם על ההודעה הראשונה וגם על השנייה. המשך גלישה נעימה באפליקציית מקומי.